שלום וברוכים הבאים להכתרה של מחזור מ"ב עמית בר אילן. יש בקליצה, יום אחד קמו להם 3 אנשים שכולם מכירים ויצאו למסע שממנו לא ידעו אם יחזרו. ממש בעוד כמה רגעים אתם תזכו לשמוע סיפור שעוד מעולם לא סופר. הסיפור על המחנכים בעיר. מבית איי, בר אילן איי, מגיעים עם אוטו, חטפתי דוח איי, אין מניין איי, זיינות קטן איי, זיינות חוצפן היי, גיבוש שייטת עוד שבועיים, להסתוסה במכנסיים, אני לא מרים את הידיים, בנות נופלות מהרגליים, שמיניסט בבר אילן, בלגן, מה הקשר המתגן, ישנו רוב הזמן, בכלל לא כאן, אני כבר חודש ביוון. נכנסתי לחדר מורים, הכנתי כוס קפה, משתלט על מגרשים, אחי זה לא יפה. נכנס למזכירות, גונב בגרות, חוסך שעות של הסתברות. בוגר, מי זה? שייקה, פריזר, שמתי טופס ווינר, מכיניסט משפט, מתלבש כמו ג'סטין ביבר, שם מכנסיים קצרים, אני מחנך את המורים, השנה לא קניתי ספרים, כולם פה בתוך הזיה, איי. תומר שופר, וסיוטים שלי אורן או פרדי קרוגר, מבריז מכל השיעורים, הולך לסנוקר, המכיניסטים מקנים, תשאל את פרוכטר. גיבוש שייטת עוד שבוע, יום שישי בים קבוע, הספרייה סגורה זה כבר ידוע, הטוס בקפיטריה די נגוע, שמיניסט בבר אילן, בלגן, Everybody having fun. ישנו רוב הזמן, בכלל לא כאן, חצי שכבה פה מתימן, שחר בשיעור, רק על זכויות אדם חופר, חצי מהצוות פה בכלל תומך טרנספר, גמרא זה די חופר, אני כופר את הדקות לסוף אני סופר. נכנס דרך השער, אני הנסיך של משה, בגרות עוד יומיים, חרשתי את החומר, רצים ריצת 2000, שברתי לו את הסטופר, בדרך לכיתה רואה תלמידים בורחים מעוף. מזוז? השיער של האבי מת לתפוס, המורה קולט ומתחיל לכרוס, קיבלתי עונש, נשלחתי לבוס, שכחתי את הכיפה בכיתה, שופר קורא לי תופס את הראש, איש הייליסי צריך תגבורת, נהייתי נחמן בגלל התספורת. נכנסתי לשיעור, נזכרתי יש שיטור, כל המגמה בחוץ כולם צריכים לברור, מתחיל שיעור אנגלית, אני שמיניסט, אני פטור, רוצה להיות בסייבר מזרחי, לך אסור. אני לא במכינה, כי יש לי טיפה שכל, מסיימים ללמוד בלילה, נהנים שם מהסבל, האולפנה לומדות שם איך מתפללים, עדיף שתשתפרו בלעשות כלים. שמיניסט בבר אילן, בלגן, מה הקשר המתגן, ישנו רוב הזמן, מהמדי, נגעתי אז תגיד תודה, סענו כמעט 6 שנים וזה היה לא קל, היום חלקנו כבר גופות, תראו איך שפרגל, מרימים את האווירה, הכתרה, מחר מבית יהיה פצצה. אני רוצה להגיד תודה לאמא, תודה לאבא, תודה לאבא שלי בשמיים, ותבואו להכתרה יא מלשינים.
כולכם, הורים, מורים וחברים. נבקש מכם לוודא שאתם רוצים מסכות גם על הפה וגם על האף במהלך כל האירוע. ובנוסף, לוודא שהטלפונים שלכם או מושתקים או קבועים. לפני שנתחיל, אנחנו רוצים להזמין את מנהל בית הספר תומר שופר לשאת כמה דברים. בסיטואציה, אז נגיד כמה מילים קטנות מאוד, בעיקר תודה. רוצה להגיד תודה לצוות שלכם, צוות י"ב, למורה עופר, למורה ישי וליוני, תודה רבה, צוות י"ב. שהתמודדתם עם הדבר הזה, אז יש עוד כסיום, אבל באמת הייתי קצת גנרליות היום, עבדו פה קשה. אז זה ככה אחד. דבר שני, יש לנו הזדמנות, לפני שנתיים היינו פה, שבדיוק פצחנו פה את הקורונה, אז יש לנו הזדמנות באמת אחרי שנתיים מאתגרות ביותר. יש כאן לא מעט מהאנשים פה, אני רוצה באמת להודות בשם כולם לצוות עמית בר אילן, צוות המורים שבית הספר. עשו מאמץ מאוד מאוד גדול לא לאבד אתכם כשהייתם בבית, ולנסות להמשיך לטחון אתכם גם כשזה מרחוק, אז באמת הערכה רבה. ודבר אחרון מבחינתי, אחרי הערב הזה שככה אני תמיד מתרגש ממנו כל פעם מחדש, להזמין את כל מי שנמצא כאן בליל פורים, מוזמנים להגיע לבית הספר, אנחנו חוגגים ליל פורים ביחד, קריאת מגילה, מסיבה, אז ככה שבעזרת השם מהערב הזה, יומיים קדימה ניפגש שוב, בהצלחה רבה שמיניסטים, אתם תותחים, בהצלחה רבה. חברים, יש לנו בעיה חמורה. כבר שנים שמגיעים לתפילה פחות אנשים ממזרחים בסייבר. אנשים פשוט לא מגיעים. אנחנו רוצים להזמין את האנשים היחידים שיכולים להציל את המצב. ואני מבקש שתרימו, קבלו את ישי ליפשיץ! טוב, רגע, מי זה? מה זה? מי מאחר לי? איפה? קבלו אותו! עופר מזוז! מה זה? איפה אתה? היית בתפילה? למה היית בתפילה? אוקיי, מתי היית בתפילה? תן לו. בוא נגיד לך בכלל, מה אתה עובד עליי? ליפשיץ. מה את מדיקי? בוא, קום. כיף בטן. כיף בטן. בוא'נה, מה זה? מי חסר לי? גבר, מה זה? מה הולך? מתי... איך קוראים לו? שייקה? איפה הוא? קבלו אותו! שייקה! שייכסקיה! תגיבו! מה אתה מסים פה? שבע, אתה גם קודם. כמה עופר, מה? מה אנחנו עושים פה? אנחנו נתחיל את הסצנה, מה יש לך? רק תנשום קצת, באמת. יאללה, עוד. מה אנחנו עושים פה? אנחנו נתחיל את הסצנה, מה יש לך? רק תנשום קצת, באמת. יאללה, עוד. די, עופר, זה לא רציני.
התפילה. זה ממש לא בסדר, שמעתי כבר על 4 סבתות שנפטרו החודש, וכולן של אותו התלמיד. ליפשיץ, תפסיק לקשקש. פעם הבאה שתמיד שלך לא מחתן אותך, תמשוך אותו. חבר'ה, תקשיבו, יש לי משהו ממש חשוב להגיד לכם. די כבר שי, למי אכפת מה אתה רוצה להגיד? תאמין לי עופר, אין עליך. כל השכבה הזאת שורדת רק בזכותך. אתה צודק. אבל לא פייר, השיננית שלי, היא לא מרשה לי לנשוך, היא אומרת שזה יגרום לנסיגת חניכיים. חוץ מזה, התלמידים שלי כל כך פצועים, הם לא באים לשיעורים. תקשיב לי ליפשיץ, בחיים לא ראיתי פטי כמוך. אם פעם הבאה התלמידים שלך לא מגיעים לתפילה, אני נכנס להם בכיתה, אני רואה תושי משופצר, אתה יודע מה אני אעשה להם מתחרפן עליהם. די חבר'ה, נו, יש לי משהו ממש חשוב להגיד. תגידו. די כבר שי, לאף פעם לא אכפת מה אתה רוצה להגיד. עופר, אולי נקשיב שנייה לשי. בטח יש לו משהו חשוב להגיד. מתי פעם, אתה רציני ליפשיץ? מתי פעם ראית את שייקה אומר משהו חשוב? תודה רבה, זה ממש נוגע ללב עופר. טוב, יאללה. שי, גבר, דבר. מה דבר? אתה לא רואה שאף אחד מהתלמידים לא בא לתפילה? אתה לא מבין? תקשיב, יש לי רעיון. פעם הבאה, תלמיד לא מגיע פעמיים לתפילה, 2 חיסורים, 2 המכרות. אל תקסים, אולי נשלח אותם למכור ציציות אצל, אתה יודע, איך קוראים לו, ברגר לאיזה שבוע. ציציות, דרך אתה רציני. תקשיב, כל המטבע זה המעלקים. איך אתה נצטרך למכור פה ציציות? אז לא יודע, אולי שנדקו את השירותים של הזיינוקים. רעיון מפתה, אבל אני יודעת ששירות הפחם זה רעיון טוב. חבר'ה, די, נו, יש לי משהו ממש חשוב להגיד לגבי המדפסת. מה? איזה דבר חשוב שלך להגיד לגבי המדפסת? מה כבר יכול להגיד? עזוב, לך תביא לי כוס מים. אז גבר, סיכמנו על ליקוי שירותים. כן, אבל אחרי שהזנוקים רוקנו מנה בשרית כמו תפשום בקפיטריה. כן, שיהיה. ואז אמרתי לו, שמע אחי, אתה לא גבר. ממש לא. קח עופר. תודה שי. מה זה שייקה? למה אתה כה רטוב? מה, תגיד לי, התחבקת עם חמי? לא, נו, ממש מיהרתי, ואז נזכרתי שתומר אמר שאסור לרוץ במסדרון. ואז נשפך לי המים על המדפסת, ועפו מלא גיצים, וזה היה כל כך מדהים. מה, אתה זיינוק תגיד לי? מה אתה מפחד מתומר? די חבר'ה, זה לא רציני, אנחנו חייבים לתקן את זה. טוב. יאללה, בואו נתקן את זה. שואו, זה לא רציני, חבר'ה, צריך לתקן את זה. תגיד לי, שי, איך זה הגעת למצב הזה? מה, אתה רציני איתי? נו, אני לא יודע, עופר, תסלח לי, בבקשה. תתן לי לתקן את זה. זו הגישה, עופר. מה זה? הסתמנים האלה. תקשיב, שייקה, תהיה יעיל ואיך תקרא לבני. לא, אני לא חושב שזה רעיון טוב לגעת במדפסת, עופר. ליפשיץ, תהיה יעיל, במקום להיות יפה ואיך תקרא לבני. תקשיב, עופר, יש לי משהו דחוף לומר לך על המדפסת. מה כבר שלך להגיד לי על המדפסת? הנה ליפשיץ. מה, זאת אמרת שלהם, חבר'ה, זה לא רציני, כאילו, שמע. כן, מה הבעיה? כן, אני... תקשיב בני, שייקה הזה שפק את המדפסת לי פה, ששפך עליה מים, ראה את תומר, לא יודע מה קורה לו, הוא לא רציני. כן. תסתכל בבקשה. חבר'ה, יש לי משהו חשוב לומר, אני הפכתי את המדפסת למכונת זמן. מה? כן, מכונת זמן. מפחד, תעזור לי, מה? בוא ליפשיץ. מה זה, תראו אלו אורות מהבהבים. שיחי, אחי. שייקה, מה עשית? בראשית ברא שופר, באמת. סליחה. בראשית ברא שופר את השמיים ואת הארץ. ויאמר שופר, ויהי אור. ויהי אור. סוף כל סוף, כמה זמן חיכינו לזה. It was about time to be done. ויאמר שופר. ויהי בית ספר עמית בר אילן. ויהי בית ספר עמית בר אילן. ויעש שופר את הברזיות. ויבדל שופר בין המים של הזינוקים לבין המים המרגילים של כל שאר בית הספר. תקשיב, שייקה, אני לא יודע, אתה מטומטם, אני לא מבין מה עשית, איפה אנחנו? אני לא מאמין. זה עבד.
מה עבד פה? רגע, חבר'ה, אתם קולטים איפה אנחנו? זה לא נורמלי, חבר'ה. אתה לא רואה שחזרנו בזמן? אז תראה, זה הוואי. בריאת העולם! איזה אושר! ציפה, מה אתם עושות פה? ויאמר שופר, יוציא בית הספר בית מדרש. ויהי בית עמית דרש. שלום, תלמידים חדשים. Hello, student. אתם כרגע צופים בהיסטוריה. עופר, אתה לא רואה שחזרנו בזמן? אנחנו עדים לבריאת העולם. שירו, זה מגניב, חבר'ה. רגע, מתי נפלת על הטמטום של שייקה? טמטום זה. ויאמר שופר, ויהי עוף יפה על הגיל בקפיטריה ויהי מחירו 15 שקלים. ויהי עוף על הגריל ויהי מחירו 30 שקלים. אמרתי, עוף אחי. תביא גם לי. יהיה חבר, נו. ויאמר שופר, נעשה תלמיד בצלמנו כדמותנו. זה ממש לא מה שרצינו, מה זה הדבר הזה בכלל? איזה מין יצור זה? come on, הוא ניסה את חדמותנו. You want to see a picture of my grandson? בשביל מה עושים את כל מטומטמים, תומר? תודה לפשיץ. ויוצא שופר את התלמיד התימני, ויכניס את האשכנזי. זה בדיוק מה שרצינו, מעולה, 100. Yeah, that's 100, like my grandson, so what? I'm writing to success. ויעש שופר את הציונים הגדולים והמגנים הנמוכים, ואת כל מלאכת עשיית שיעורי הבית. Oh, come on. מגנים נמוכים יותר, is that so hard? וירא שופר את כל אשר עשה, והנה... לא משהו. ברוכים הבאים לתקופת נוח והמבול. אנחנו ממש, נכון. אני שומע פה תפילה. איזה תפילה מרוממת, ממש. תפילה מרוממת. אני לא מאמין. זה פה תפילה. מה קורה? כיפה. מה? תפילה עכשיו. אולי התפילה פה אין, אבל הלימודים פה ממש גבוהים, הציונים פה ממש גדולים. אפשר לראות את זה פה. לא משופר, לסיוטים שיורם לאו פרדי קרוגר. לא יודע מה לעשות, אני ניסיתי הכל, מה אני לא יודע מה לעשות, באמת. מי יכול לעזור לי, מי? הרב גדעון. מדבר פה תומר. כן, שמעתי את החידוש. תשמע, כולם צריכים, באמת, אני כבר לא יודע מה לעשות. אם לא, אני מודיע לך להחזיר את בית ספר למוטב. אם לא, אני מביא מבול, ואני לא בטוח שנראה את כולם שנה הבאה. טוב, ביי. די, לוקים, עמוד טוב! חבר'ה, אתם לא רציניים! תהיו בשקט! אני אתן לכם עבודה במודול! אתם יודעים, דבר ראשון שעושים כשרב נכנס זה עומדים ושרים. יומים. היום נדבר על איסור איחוד וחיל הים. אז יש איסור על חייל להיות עם חיילת ביחד באותו חדר. אבל אם יש חלון, מותר. אבל אם זה שנת שמיטה, אסור. אם כן, זאת שנה מעוברת.
הרב, אני יכול להתייחד עם אמוגוס בחדר? אני עכשיו נקרא שמות. ידון? פה. ירדן? לא הגיע. חולה. ברבירו? מה יש לזה? אוי אוי. מאור? מה יהיה איתם? אבל אז מה יש לי? אני חייב לדעת מה יש לו. שים זה פה. איפה זה? מצוין. אחד. דיבוק, ידעתי שזה יהיה דיבוק. שייקה. חבר'ה. מה קרה, גדעון? אני חייב שתעזרו לי. דור המבול מתפרע. שוב הרוב שהוא הולך להוריד עלינו מבול. רגע, מבול כל התלמידים? לא יהיו חולונים? רגע, מה מבול עכשיו? עופר, לא קול שלך. מה, טבע? טבע? רגע, אבל מה יהיה עם כל החברים שלי? אין מה לעשות. הם היו רעים, צריך לטפל בהם. מה אתה מדבר, גדעון? אתה לא ראית אותם במבחן בתלמוד? איך הם ישבו אחד ליד השני, ועזרו אחד לשני, ולמדו? מה, אתה רציני? אין. אני עכשיו הולך לבנות את טבע. אם אתם רוצים לעזור לי, תבואו. בוא, גדעון. נעזור חולה, נציל מישהו עמל. שם? אמיר עדני. אהלן, מה כנס? תימני? החוצה! מה אתה חושב שפה קרקס? צא החוצה! מה זה, גם תימני, גם חולוני, מה זה קרקס? שם? אדם שבירברג. נס. יש שם סיום מסכת, אם אתה רוצה, יש שם אמסי קולה, נביא לך, אם תסיים את המסכת, נביא לך כזה מבצע כזה של תינוק במבה עם פאות. תודה לאלה קצת נורמליים, באמת. המורה, האמת אין אלוהים. החוצה! יא מלאק, מה זה? אף אחד לא בתיבה, אין אף אחד בתיבה. מה אני עושה? לא רחבל לגדעון, אין מה לעשות. יהיה פה מבול ואחר כך יהיה הכל מחדש. אמרת, אחי, אני שומע קרוב. אתה חלול פשוט. בוא. אני חלול? כן, אתה חלול חזק. בוא. אולי בני שם. כולי! שקרים של מורים. אני מאוד בעדכם. זה פשוט, זה שווה לכם. מי שלא מגיע לתפילה לא עושה מבחן. זה מעל השכל. No Hebrew in my class. בואו ללמוד.
רק 5 דקות עבודה. I want to give you all 100, but I just can't do it. Sorry. הלו, פוגל, מה זה? מה זה בכדור מסתרון? ברוכים הבאים לסרטון חדש של דרור שמיים מלמד פיזיקה, והיום בסדרת סרטונים חדשה אנחנו הולכים לעשות ניסויים ברחבי בית הספר. אז בלי יותר מיני דיבורים, בואו נעבור לניסוי הראשון. אלה הנוסחאות שמתארות לנו את התוצאות בניסוי הראשון. אם אתם לא מבינים אותם זה בסדר בשלב הזה, אנחנו עוד נדבר עליהם. אז בלי הרבה דיבורים בואו נעבור לניסוי הראשון. אוקיי, אז היום אנחנו פה בניסוי המוכר עם הכוס עם המים. ככה נוכל להוכיח שהגרביטציה בעצם אינה תלויה בגוף. אנחנו נפיל עכשיו את הכוס עם המים ונפיל את זה בעוד 3, 2, 1. מה אתה פוגע? אז כמו שאתם רואים, הניסוי צלח, ואל תשכחו לעשות לייק ולעשות סאב וללחוץ על הפעמון, ונתראה בעזרת השם בסרטון הבא. וואי, כמה 40 זמנים יש? קיבלתי 80 בביולוגיה. מה הנמצא שלך? איך בא להיות שמינית ולא ללמוד שימוש? למה אני כבר עושה עם מכבי נגד הפועל? בפועל זה דקה אותם. רגע, חכו רגע, אני קצת. מה קרה? מה קרה? מה זה? וואו, מה זה? נילה שמילי! מה זה? זה גדול אתה. אתה בסדר? שמיניסט! יו, אני שמיניסט! לאחוז את הכל! סגור? אייל! מה קורה, שמיניסט? סגר, איך אתה מרגיש? בסדר, שמעו איתך. שומע, תרשום לי, אה? רושם, רק נראה שאתה שמיניסט. תודה, אייל. אל תיגע בי. אין בעיה, מה הבעיה? יאללה. בוא, קדימה, בוא אחי. בוא. ברוך הבא. להתראות, משה. איזה עייפות. מה אתה עושה זיינות? מה זה? יעל רוזנגרי לציונים. מה? חנה פסלה לי תמרוקים, אצל ציפה קיבלתי 30, בספורט נחסלתי אצלי חיסורים.
שלי. חי בסרט. תחסו קצת. ישיבה, אז תבוא את הפה. אתה חושב שכל ליפשיץ. ויהי כל בית הספר, גישה אחת ומורים אחידים. וירא בעיני מזוז, ויקח את שייקה וליפשיץ איתו. טוב, התכנסנו כאן היום בשביל להפיל את תומר שופר. מה עופר? זה נראה ממש גברים אצלך. איך תפיל את תומר שופר אם אין לך עוד מורים להביא? תומר הביא את כל פדואל, אין עוד פדואל. כן, רגע, אז מאיפה נמצאת כל שאר המורים? מה זה? אל תדאג, ליפשיץ, יש לי עוד מקורות. מה אתה חושב? וילך ויאסוף מזוז מורים רבים מכל התנחלות והתנחלות. אופן, היא מפחידה אותי זאת. תקשיבו, בתור סופרת, משוררת ובמאית, אין לי בעיה. תקשור ממור, הכל טוב. אין לי בכלל זמן. אין לי אפילו זמן לשים לתלמידים במשוב איחור חיסור הפרעה וכיפה. חגית, אני לא מבינה למה את עדיין משתמשת במשוב. זה כל כך שנות ה-90. זה ול. אני ממש ממליצה לך לעבור לאינטליג'יי. שם זה גם בחינם וגם זה משלים לך לבית המשפט. זה ממש מדהים. מה זה השטויות האלה? שרית, תעזבי, פשוט תקריאו ציונים וזהו, מה שיוצא אני מרוצה. מה, אני עובדת בשבילם? חצופים! מה יש לך? מי זה? מי זה? זה בטח תלמיד מהמאפי של כיתה י'. Hello, guys. רנה? נמשיך לסקסיס! כמה עוצמה נשית! גאפ! יעל, די, תקשיב, טוב. תקשיבו חבורת אימבצילים. אנחנו עכשיו הולכים לייצר מה שמענו. אני הולך עכשיו לחלק פה תפקידים לבית ספר. מוכנים? תמיד היה לי חלום להיות סגן מנהל. מה? טוב. תפקיד הראשון, מי רוצה להיות אחראי טקס רבי? אני רוצה. תודה שרית על ההתלהבות. בבקשה. מה זה? טקס יום הזיכרון? מישהי כמה אנרגטית היום? טוב, מועצת תלמידים. גם. מה יהיה? טוב. עכשיו, ועדה ירוקה. אני גם, תביא לי, אני בוודאי. מה יהיה? כל פעם? כן. מה יהיה? זה כיוון. אני רוצה להיות ועדה ירוקה. עוד מעט יגמרו הדפים בבית ספר, ואני חייבת לשתול קצת עצים. מה התלמידים יעשו ב50 דפים על ריבוי שלהם זכר? למה ריבוי זכר, ענת? למה ריבוי זכר? נשים יכולות לעשות הכל! אנחנו מניחות תפילין! וזכות פורנט! אנחנו גם יכולות לעשות ביבי בעמידה! Honey, I'm writing you absent. אולי תעשו את השוואות בעצמכם. כל השנים עד עכשיו הכינו אתכם בכפית. השיטה שלי לתת לכם ללמוד בזמן שאני מנמנם קצת. טוב, בואו נחזור לנושא שלנו, על החילוק תפקידים. זה הולך אם אתה אומר. הנה אריק. אני לא אריק בזה לקרוא, זה מה נראה לך? הלו! כן, זה הבן שלי הפרזיט! שם לא יכול בבקעה בכלל! הלו, יעל, תכבי את הטלפון שלך, זה ממש לא מכבד. נפשיץ! זכית ב5 פעמים! חוצפן! אני יכול לכתוב על זה נושא של בת שבא לי? מפחידה אותי, עופר. אבל למה אתה שואל שאלות קיטבק? עופר, תאמין לי, אני חייב עכשיו להגיד לך, אתה תכתוב! ותקשיב לי גם! אתה תכתוב! על למה פוטין הוא מנהיג נאור ותותח! מה זה הנושא הזה בכלל? זה מה שענה לי! תשתוק! טוב, מה רצית להגיד? אני רוצה לדבר, היא לא נותנת. אני רוצה לי. תודה. טוב, תקשיב, אני רציתי להגיד לך שלא חשבתי שבחיים תביא כל כך הרבה מורים אחרי שפתואל כבר לקחו את כולם. אתה כזה נדיר, תאמין לי, עופר.
חייב ללמד אותי איך אתה עושה את כל הדברים האלה. יומם ולילה אתה עובד פה. וירד שופר לראות את ישיבת המורים ואת המערכת אשר בנה מזוז. ויאמר שופר, הן שפה אחת לכולם וזה החלם לעשות. ועתה, הבה נחליף את שפתם. I'm taking my pants for a ride. אני לבנץ. איזה בנץ. הפרעמי שלי הרבה יותר מרמה, מה יש לך? בסדר, מי אכפת? טוב, חזרה לתפקידים, בבקשה, תפקיד אחד אחרון, איכותי, רכז, הנדסת תוכנה, מי רוצה? סוף סוף. בבקשה, תעביר לארדיק, תהיה יעילה, תודה. אני מרגיש שאני... סכיזופרניה. זה לא יכול להיות. סכיזופרניה, יש פה בעיה. מה זה, איך העילות? יש לו אפילפסיה גם. אני חוזרת לשני שיעורים בשנה על UX וסדנת ניהול זמן! עשו כל השבת, אחי, הכל! לא, אפילפס. אני גם יכול ללמד מחשבים, אני יודע וורד. בשביל מה צריך וורד? יש הכל באתר של מה זה עושה, שהפסקתי לכל המנוי בהנחה. במקום 1,000 שקל, הפסקתי ב10 אגורות. מה הוא עושה? טוב. בבקשה, קצת רצינות, ועכשיו שכל הרציניים פה, בואו נפגיז עבודה כבר ונגמור עם זה. עופר, אתה קראת ברציני עכשיו? אתה חושב שאני רציני? מה זה מה חמי עושה? בוא נחמי, לאן נראה לך שאתה הולך? זה ממש לא מכבד שלך? מה זה? לימדתי יותר מדי היום. אני אלך לחדר מורים, שלחו לי שאלות, אני אשים אותם בבוחן שבוע הבא. מה זה? מה זאת? זאת המלאקה שלי! פטימה! עופר, מה זה? עכשיו גם המשוגעת עם הקרן פאוור עזבה פה. מה, אנחנו מקוללים? ברוך השם, גם אף פעם לא היינו צריכים אותה. ענוקה! מקוללים אמרת, אנחנו מקוללים. השכר הממוצע בענף ההייטק עלה בחודש האחרון ב3/10%. אוקיי, זה אז מה שכלכת, לא הולכת לבית הספר הזה. מה זה שרים? מה את חושבת שאת עושה? שאלה היא מה אתה עושה? מה היא שרית? אני והצליחי. סתום כבר, מה אתה לי אין בעיה ללמד לבד. בתור מלחינה משוררת, מפיקה ובמאית... מה לבד? למה לבד? למה לא ביחד? אבל זה כל הכיף! ביי! למבחן של שבוע הבא לבנד 3 אני אומר את האחוזים רק פעם אחת וזהו ונגמר ובול מה שאני אומרת ושינוי דרסטי באחוזים דרסטי, אתם לא מבינים איזה שינוי מטורף מי שלא ידע את האחוזים פשוט לא יצליח. אמורה, נגמר השיעור בו בזמן. איך זה נגמר השיעור? קום אתה, קום. אני אומר את האחוזים, הצלצול זה בשבילי, אתה מבין את זה? אבל מה? לא, שקט. את האחוזים רק פעם אחת ומי שלא ידע לא ידע, זהו, נגמר. וילמדו התלמידים שעות רבות ולא שילחה פנינה את התלמידים. אבל מי יזיז את התלמידים? השעה 7 בערב, לפנינה עוד לא התחשמק לשחרר אותה. מי עדיין בבית ספר בשעות האלה? אז אנחנו היום, כמו שאנחנו התחלנו בשיעור הקודם, דיברנו על תנועה הרמונית פשוטה. אני רק רוצה להזכיר לכם ככה את הנוסחות. אז יש לנו את הנוסחה של הכוח בקפיץ, שהוא שווה למינוס kx. וזה מה שדיברנו עליו בשיעור הקודם.
דרור, שאל נעליך מה רגליך, כי המקום אשר אתה עומד אליו אדמת קודש הוא. מעבדת סייבר? ויאמר שופר אל דרור. שלח את עמי. אוקיי, you stand up. טלפון של הסטנדר. sit down. מה זה? מי נכנס עכשיו? פנינה, אמורים לפנות פה את הבית מדרש, אמור להיות פה מבחן. איזה מבחן באיזה נעליים? יש לי עכשיו שיעור, ואני עושה את השיעור הזה ויהי מה אני עושה את השיעור הזה? צא מפה, לך, כאן, קישתה. איזה מבחן באיזה נעליים? אני עושה מה שבא לי, לא רואה בעיניים. צא. 43% for grammar. 23. שוב פעם זה חזר. פנינה, קיבלתי פה הודעה משופר, יש לי פה מכתב משופר, צריך להתנהל פה מסלול תורני, ברגע זה, אז צריכים להגיד לשנות את ה... איזה שופר? מי זה בכלל שופר? אני מוציאה שלישיות חמישיות, הוא אומר לי אל תוציא, אני מוציאה, לא רואה בעיניים. מי זה בכלל שופר? טוס מכאן, תחזור לחור שבאת ממנו. שופר. מה? פנינה מקשיבה לי. אל תגרום, אנחנו נטפל בה. בן 3, ואז יש לנו טסט נאמבר 2, עוד חודש וחצי, וזהו, וזה מה שיהיה. אין שום דבר אחר, ומה שאמרנו שיהיה מחר, אני רוצה שיהיה עוד שבוע וחצי, וזהו, לא יהיה את זה יותר. מה, אבל המורה, אמרת שזה שבוע הבא. מה אמרתי? אתה בן 3? כן. אז את הבן 3 לעוד שבועיים, ואת טסט נאמבר 2, עוד חודש וחצי, וזהו. ותקבל פנינה סחרחורת. טוב. קצת תהיו בסלולרי. ויקשה שופר את ליבה של פנינה. תעצרו את כל הסלולרי, תכניסו לתיקים, אני לא מתלוצצת ולא מתמוצצת. תכניסו. עכשיו אני אומרת, אני אומרת עכשיו מי ב5 יכל ומי ב4 ומי במואץ בכלל. מי רוצה להיות במואץ שירים את היד? עכשיו אומרים. כן, אתה יכול, וואו, הוא כל כך גאון על חלל. כן. לא, זה כן, לא, אתה... אין אנטנה, לא מבין דברים, לא יודע. אוקיי, מילה ראשונה תכתבו. write it down. blue. trouble. אוקיי, רק רגע. הלו. מי זה לא שומרת באנשי קשר בכלל, מי זה בכלל? לא, אני מלמדת רק 5, מה זה 4? חי לי בסרט, חושב אני אלמד 4? מרוקאי, פצצה, לא רואה ממטר, מי אתה בכלל? לא, שופר, לא, אני רק 5 מלמדת, לא 4, אני לא יודעת מה זה 4, מו זה 4, לא יודעת. פשוט לא מבין אם הוא מתעסק, הוא לא יודע מה שאני קובעת, אני זו שמנהלת פה את העניינים, השופר הזה. הוא יודע שמינה פשוט עושה מה שבא לה, ככה זה עובד בבית ספר כאן. הוא לא... שופר? את תלמדי 4. אני מלמדת רק 5, אז מי אתה בכלל? 4. חשופת התחלה לא רואה בעיניים, אתה לא... עד 4 עכשיו. Hello guys. Hello. Do you have any dilemma? מחפשים זמר חתונות? מישהו שיודע להקפיץ אנשים? הוא יעשה לכם שמח, הוא ירים לכם את החתונה. מלך החפלות. מחפש אימהות מגרש שקטן מי יודע, מישהו איתה, מישהו איתה הציון נמוך מדי בפיזיקה חשמל עברושקי עבור, ציפלה ציפלה wanted to give you 100, even fluency in it, so as much as רציתי להגיד לכם Oh, come on, it's too good to be true.
ספר גם! הוא המורה שלנו ללשון, לעיתור, לגמרא, מתן ברק! מטוסים על שמיים של ארץ צבעים למטוסים in your face, man! תחרות כישרונות, תחרות כישרונות. מה זה מתן? אתה אקסטרה שעיר היום. תחרות כישרונות? אני רוטט פה מהתרגשות. טוב, די, אני לא מוכן לשכונה הזאת, לקייטנה הזאת, לא, אני פורש, אני מצטער, אני פורש. קבלו את המתמודדת הבאה שלנו, היועצת יונית! אני רוצה. שב. יש לך את זה מלידה, אל תדאג. טוב, אז היום אני עומדת לשיר לכם שיר שיעזור לכם לבחור מגמה. לפני בחירה אנו ניצבים, כי מגמה אנחנו בוחרים. אם לי טוב, אנו נלך. בחיים כלום לא ילך. מגמת סייבר היא מגמה רק של גאונים, ואליה מתקבלים רק אשכנזים. בביחד דקים אנו חוקרים, ובשיעור של פנינה כולם נרדמים. מגמה זה כמו סייבר, רק פחות טוב, והרבה אפסים תקבלו במשוב. אז מה נשאר? להגיד בהצלחה, ושתהיה לכם שנה של צמיחה. רוצה הקלות בבגרות? וואלה לא אהבתי. קבלו את המתמודד הבא שלנו, דרור שמאי! תגידו, מה המדען מציע למדענית? ניסויים. איך זוכל נחש שיכור? בקו ישר. תגידו, אבל סיפרתי לכם את הסיפור עם השלדג? כן, דרור, סיפרת, דרור. אז אני אספר לכם עוד פעם, למי שלא שמע. טוב, יום אחד אני כמה חברים נוסעים ברכב, פה ושם, טוב, צוחקים עם עניינים, זה, רואים מישהו אחר במושב המאחורי משמאלה, לא מכירים אותו, לא מזהים, שואלים אותו מה, מי הוא, מה זה, טיפה צחוקים, זה. קיצר. פתאום אומר, תעצרו בצד מהר, זה טוב. בצד לא מבינים, יוצא. מה מסתבר לנו אחר כך הסתבר לנו שהוא בכלל מהשלדג, זה לא ראינו אותו עד היום. אחרי האירוע הזה הלכנו לאכול פיצה. פיצה? טוב, בואו קצת, נצחק פה קצת על הקהל. תגידו, איפה המורה אבינועם גר? איפה? במירון. איזה כרטיס שמים בטלפון? איזה? כרטיס סימון. איזה מורה מהצוות הכי טוב בלעשות כביסה? מה זה? מה, אתה חושב שאני פרייר כמוך שעושה כביסה? אני הבוס. הרב גדעון קפלן. ולסיום, למה חלב לא משחק כדורגל? כי הוא מחמיץ. כי אין לו רגליים, אף פעם לא ראיתי חלב עם רגליים. אתם ראיתם? ככה. קבלו את המתמודד האחרון שלנו לערב, אבינועם! לפני שבועיים אני הולך לי במקום החדש הזה, זיכרון, זוכר שבנו את זה. ואני הולך לי ואני רואה מרחוק דוכן נקניקים. אני הולך למוכר ואני אומר לו, תגיד לי, אתה יודע אולי איך קוראים לנקניק עם הלם קרב? פוסט-טראומה! ואני ממשיך ללכת ואני הולך ואני מגיע למזח
ואני רואה שם איזה בחורה רוסיה, ואני שואל אותה, תגידי, איך קוראים לך? מרינה? ואני הולך, הורג אותי. ואני רואה איזה אקליס קטן, קצבייה, ואני נכנס ואני אומר לו, תגיד לי, מה הבשר הכי יקר שיש לך? אל תגיד לי, המבורגר. בשר טחון! אופן, תעזור לכם. תרשו לי לספר לכם סיפור. אני הולך לי ברחוב בזיכרון, בכביש אני רואה לי משאית מלאה באורז. אני הולך להסתכל על משאית, ומשאית פתאום, בום, נופלת על הרצפה, כל האורז נשפך. אנשים מסתכלים, לא יודעים מה לעשות, אני אומר, אבינועם, זה הרגע שלך. אבינועם, זה הרגע. ואני אומר, ואני הולך לאורז. ואני מתחיל לברור את האורז, ואני ובורר את האורז, אורז אחרי אורז, כמה אורזים, ואני בורר, אחרי שעה שאני בורר, אני לוקח רגע הפסקה, מעלה משימות למודל, ובורר. מה יהיה? די כבר, אתה רוצה לברור? אתה רוצה בור? לעוף לבור, עוף! לא, תעשו את החולונים! אני תפסו. בוא. עזבת, אופן, עזוב אותו, אופן. ואנחנו קופצים מאות שנים קדימה, ממלכת פרס. מה זה? איפה אנחנו? ויהי בימי ריינץ, הוא ריינץ המולך מהבודקה של משה ועד מגרשי הכדורסל, 720 ו100 ילדי מבחנה. השתחוו בפניי. חנה, מי את חושבת שאת? למה שהשתחווה אלייך? השתחוו כי אני אמרתי, אני צודקת. מה יש לכם? קומו! מה זה? למה שהשתחוו בפניי? השתחוו כי אני אמרתי, אני צודקת. מה יש לכם? קומו! כל תלמידי 4-1 צריכים להשתחוות כל פעם שאני עוברת. נו, מה יש לכם? מקשיב? בואו, קומו, הולכים. התלמידים השתחוו ממש יפה. כן, ברור. אבל היו שם איזה 3 שלא הקשיבו לי. ממש נורא והיום. מה אני אעשה להם? אני אוריד להם מגן? אפשר. אולי נוריד אותם מקבצה? אבל הם כבר ב4. לא טוב. אין ברירה. אני חייבת להעיף אותם מבית הספר. בעצם, למה לא להעיף את כל תלמידי 4-1? וואו, כן, חנה, כל הכבוד. רואים שתרגלת. מי שמתרגל, מצליח. יוהו! בוא רגע. אבל מתי נעיף את תלמידי 4? מה, נעיפים את כל תלמידי 4? מה פירוש מתי? מה מבינה? למה עכשיו? טוב שבאת. אני עכשיו בדיוק צריכה ללכת ללמד את הי"א-ים, כי בתחילת שנה לא לימדתי אותם סדרות, למרות שאני תמיד מלמדת. במקום זה לימדתי אותם חדווה, כי אני לא ידעתי מה יורידו, מה לא יורידו. בסוף הורידו את הסדרות החשבוניות, ואני צריכה ללמד רק סדרות הנדסיות וסדרות מתכנסות. אבל מה הקשר סדרות? סדרות אני בכלל לא מספיקה, הם לא לומדים לי בשיעורים, זה הסתברות בכלל. תטילי פור ותחשבים ברנולי את התאריך שבו נעיף את 4. או, זו חשיבה של 5 יחידות. כן, אני אטיל פור. Look at the test! 41! Next! 82! Not good enough! 28! Come in! ישנה הקבצה אחת מפוזרת בין כל הכיתות בכל השכבות. ובגרויותיהם שונות מכל ההקבצות. ומתאלי מיטב הם אינם מתרגלים, ולבית הספר לא כדאי להשאיר אותם. אם על המנהל טוב, ייכתב להעיפם, ו10,000 מגנים טובים אשכול על ידי תלמידי 5 להביא אל ממוצע בית הספר. Fine! I agree! אני אף פעם לא עושה הסתברות, אבל הפעם בטוח יצאו תוצאות יפות. אנחנו נטיל פור. כן, פור. מישהו אמר פור, ופור עם השאלה יש לנו הרבה דברים שונים.
פיצות, ציציות, כל מה שאתם צריכים. ופרסים, אנחנו באגר הדרך, ואנחנו נעשה להם אנבוקסינג מיוחד. תסיים עם זה מהר, יש לי שיעור עם הי"א ואני צריכה להגיע הביתה. הנה, יש לנו פה כבר טירקס. T? רק 4 מציבים T. אוי, נו, גם התלמידים שלי מציבים T. וזה לא סתם טירקס, הטירקס הזה הוא גם מלחייה. כן, אם בא לכם מרח על הבאפים במסורת תורנית, יש טירקס. נו, עוד מעט מתחיל שיעור עם הי"א, אני צריכה להגיע הביתה, תגריל כבר תאריך. כן, בואו נראה מה הפרס הבא שלנו. כיפה מהודרת של הרב הקדוש, נחל נורא מקור חוכמה. כיפה זה באמת מקור חוכמה. כשהנכד שלי הגיע למועד א' של הבגרות בלי כיפה, הוא קיבל רק 89. אחרי זה הוא הגיע למועד ב' עם הכיפה וקיבל 102. גם לי יש כיפה מתחת לכובע. טוב, הפרס הבא שלנו, מדחוק איכותי בצורת ספיידרמן. בואו נבדוק שזה באמת עובד. הנה, יצא לי 36. 36? לא מתאים לך לא מתאים. אני מתקשר להורים של כל מי שנכשל. ומה הוא אומר לי? את חייבת להיות 4 נקודות ו10 כוכבית משנה שעברה. עלק, התחמנים האלה. את לא מבינה איזה תרגיל ראיתי היום, שאינטגרל מצטבר. אפרופו מצטבר, בא אליי אתמול תלמיד בחנייה, אומר לי, למה לא הבאת לי מגן 100? הוא בכלל אמור להיות ב4, דרסתי אותו, מה פירוש? אני אמרתי לתלמידים שלי שאני לא אלמד אותם וקטורים, ושהם יסתדרו לבד, משום שאני חייבת לטוס לקייב, לעזור מה זה, יאיר? איך את שבושה? איך פוטין אמר לי? סוטר! מה סוטר? איך? סוטר! מה סוטר? הרב, אולי תתחיל למהר כבר ותגריל כבר תאריך, יעל צריכה את החדר. אז נגמר! קחי את 26 ילדים! זה יהיה מחר בכל אזרחות! שיגשו אצלי, קשתו 100 סטייפים מפה! זה שווה לנו! כן, וייתן לתלמידים שלנו שבוע ללמוד לבד למתכונת בלי שיפריעו להם. ויקראו רכזי השכבות ב-19 באפריל, ויכתב ככל אשר צוותי הכנה אל עובדי המנהלה, ואל הרכזים אשר על כל מגמה ומגמה, ואל המחנכים אשר על כל כיתה וכיתה, כל שכבה ככתבה וכלשונה. אבל תזכור חנה את שמות המחנכים, ואת שמות מחנכי הזנוקים לא זכר. והדת ניתנה בעמית בר אילן להדיח, לגרש ולהעיף את כל תלמידי הארבע מעיראקי ועד תימני. מה זה חבר'ה? למה כולם מורזים? נכון, זה ממש מוזר. תראו. מה? מה זה? כל תלמידי 4-1 מגורשים בבית הספר. לפי כל תלמידי 4-1 מהבית ספר, אבל מי נשארו בבית ספר בשביל הכל פה 4-1. אחי, זה לא רציני, לא יהיה לנו את מי ללמד. נכון, זה לא בסדר. אנחנו לא יכולים לתת להם להעיף את כל התלמידים שלנו. אנחנו חייבים לעשות משהו. לא, אנחנו צריכים לעצור את זה. על מי יזרוק טושים בשיעור, אם כל החוננים לא יהיו פה. האופן, הרגשת. חברים, חייבים לעצור את רוע הגזירה. אבל איך נעצור? מי תלה את זה בכלל? המנהל ריינארדס, אבל למה שהוא רוצה לפת כל 4-1? זה בטח חנה שכנעה אותו. היא בטח אמרה לו לגרש אותם. אתם חייבים לדבר איתו, זה לא רציני. אבל איך נדבר איתו? הוא לא מדבר עם אף אחד המנהל. אנחנו נצטרך לעשות משהו שאף מורה של 5 יחד לא יוכל להתנגד עליו. מה אתה כבר יכול לעשות, ליפשיץ? לקבוע ישיבה פדגוגית. מנהל, מה שלומך? How dare you to speak Hebrew in my class? סליחה, we are doing a pedagogic sitting. You want לבוא? I will come! Can you tell Hannah to לבוא? Yeah, I will tell her. But you better to bring some burekasim! אני חושבת שיש לי בעיה בראשו. כל הזמן מופיעות לי הפרעות לתלמידים שבכלל לא הגיעו. אולי בעצם מה שמפריע לך, חגית, זה שתלמידים לא באים לשיעורים שלך. אני אישית, שתלמידים לא באו לשיעורים שלי, נכנסתי למצוקה קשה מאוד. אז זה לא מה שמפריע לי, זה פחות עבודה בשבילי. חגית, תירגעי, תרגישי את הרגליים שלך נוגעות בקרקע. מה אתה רוצה, שחר? תנשמי, תכניסי את האוויר, תרגישי אותו בגרון ובריאות שלך. עכשיו תשחררי. עוד שאני אפשרי לך את השתי תלמידים שגם ככה בקושי מגיעים לך לשיעורים.
ראשיכם וינשאו. לא כבר. טוב, חבר'ה, אני רוצה להודות למנהל ולחנה שהגיעו לישיבה שתכננתי אתמול כל הלילה. בבקשה. טוב, יש לך כמה שרוצה לדבר בישיבה. התלמידים של הארבע עדיין בבית הספר והם כבר לא משתחווים. רגע, למה את מתכוונת? אנחנו כולנו מורים פה. אתה יודע בדיוק למה אני מתכוון, ישי. Wait! I don't understand! What's going on? מנהל, יש מורים בבית ספר אבל שרוצים להעיף, תשאול. Who does it to you? You are my favorite teacher! אותך, היא רוצה להעיף את כל מי שבארבע, ואני הייתי בארבע. מראה לך בשלוש. יש לך בגרות, עופר? אני לא דמיין, תוניסאי שקל. But Lifshitz, I thought you are 5-pointer! אבל המנהל, אנחנו מדברים על מתמטיקה, לא על אנגלית. What? I thought this was all about English! אפשר להעיף גם את התלמידים של הארבע במתמטיקה וגם באנגלית. No! Being mad at math is no reason to be kicked out of school! The גירוש is מבוטל! פעם היה בדרכי עם הרמה הכי תורנית באזור. מרצים האוניברסיטה לימדו פה. אפילו הרב חיים נבון למד פה. פנים לקהל. אפילו הרב חיים נבון למד פה. והיום כולם פה חילונים. אין אפילו מי. אף אחד לא מניח תפילין. חבר'ה, חזק יותר. תאמינו בעצמכם, תרגישו ותדברי. נכשלתי. אפילו... רק המשיח יציל אותנו. עשיתי. משיח בוא. משיח בוא. בוא עכשיו. משיח בוא. וואו, חברים, נגמרה הקייטנה, המשיח הגיע. תמיד ידעתי שהמשיח יציל אותנו. אני מרגיש את התלמידים פה נערים לבית המקדש. אני לא המשיח, אני רק באתי כאן בגלל המדפסת. לא אמרו לי שהמשיח מגיע מהמדפסת. אני רק רציתי לעזור לשייקה. מה יש לכם? קראתי בבית. אתה די יבש. רשום שחר? שיט. יורי לנדה. משיח בוא. מה יש? תפסיק להתעסק לי פה בזוטות, אתה יודע מה אומרים? סייג לחוכמה שתיקה, גבר. מה זה בני? בני. בוא נברח פה. מה זה עשו לך בלקפייס? בוא נציין פה. בוא נגז בלברוח, בוא. משיח, חכה, תגיד לנו איך לקרוא את עצמנו, אנחנו לא יודעים מה לעשות. אני לא יודע, אל תשנו את הרגעים במחשבים של מעבדת איתור. חברים, הוא לגמרי צודק, אני את הכיתה שלי כבר הזהרתי. תודה לך משיח, אם יש לך זמן תבוא בהפסקות יותר לבית המדרש. יש תחרות קשירת ציציות.
את עמית בר אילן הגברים, רציתי לאחל לכם בהצלחה בהכתרה, האלופים, אוהב אתכם. עידו, בכל מחזור מ"ב, בהצלחה בהכתרה, תעלו והצליחו. בר אילן ברמת גן, אושר, הנאה, הצלחה גדולה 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 בהכתרה שלכם, ושתהיה הכתרה מועילה, תמשיכו להיות תותחים כמו שאתם, ולניצחון גדול לעם ישראל. היי, שלום לכם, מוכתרות ומוכתרים, בית ספר עמית בר אילן ברמת גן. אני מאחל לכולכם הכתרה נעימה, משובחת ולא מפוקחת. תעשו חיים, תהנו, ותשתכרו גם, לא יזיק. ביי ביי לכם. בכל מחזור מ"ב בית ספר עמית בר אילן, שיהיה לכם המון בהצלחה, חודש טוב ומבורך, תצליחו בכל אשר תלכו ותעשו, אוהב אתכם מאוד מאוד מאוד, בכל הכוח. מחזור מ"ב? מה זה מ"ב? נשמה, עמית בר אילן, הכתרה, עניינים, הכתרות, משחקי הכס, בלגנים, אוהב אתכם, בהצלחה. מה זה מ"ב? נשמה, בלעליב, אוהב אתכם. שוט! תשמעו טוב, כל אדם בא להכתרה של עמית בר אילן, מי שלא, שאני לא אתעצבן עליו, שאני לא אתחנג'ר עליו. גם אתה, צלמוס. כולם להגיע להכתרה של מחזור מ"ב עמית בר אילן. כולם להגיע להכתרה של מחזור מ"ב עמית בר אילן. חשוב מאוד. אמן. ההכתרה. בית ספר עמית בר אילן ברמת גן, לכם בהצלחה בהכתרה. אני פרופסור עמית פצרוני. דיבר איתי איזה בחור נחמד בשם עידו ואמר לי שיש הכתרה למחזור. איזה מחזור? מ"ב, מחזור מ"ב בבית ספר עמית בר אילן. עמית בר אילן, שזה המחזור באמת שאני הכי אוהב, ואם יש הכתרה אז רק ממחזור מ"ב בבית ספר עמית בר אילן. אז תהיה לכם אחלה הכתרה, ותבואו מדי פעם, תגידו לי שלום במגרשי כדורסל, זה יכול להיות נחמד מצדכם. יאללה ביי. מחזור מ"ב, אלופים, בהצלחה בהכתרה, אין עליכם. למחזור מ"ב עמית בר אילן היקרים, אני רוצה לאחל לכם בהצלחה בהמשך הדרך, מאחל לכם את כל הטוב שבעולם, ויאללה, צאו לחופשי, אוהב אתכם. לתלמידי מחזור מ"ב עמית בר אילן, בשמי ובשמם תושבי העיר גבעת שמואל, אני רוצה לאחל לכם בהצלחה, בעיקר בהכתרה הקרבה ובאה, שבאמת יהיה פורים שמח ותעשו הרבה שמח ושהיא תהיה מוצלחת. ובכלל אני רוצה לאחל לכם הצלחה בבגרויות, שתפרחו מעלה, תצליחו בכל שתעשו, ואתם יוצאים עכשיו לעולם הגדול, שיהיה לכם המון בהצלחה. אבל אני בטוח שעם בית ספר עמית בר אילן קיבלתם הרבה ערכים והרבה כלים כדי להצליח. עלו והצליחו. עמית בר אילן מחזור מ"ב, שמעתי שאתם עושים הכתרה. עכשיו, גיד האמת, אני לא יודע מה זה הכתרה, אבל זה נשמע לי וואו. זה כאילו את מי מכתירים? רוצים להכתיר אותי? לא יודע. בכל אופן, מזל טוב, לא כל יום הכתרה. כמו שלא כל יום ברית מילה, לא כל יום זה. אז לא כל יום הכתרה. אז יפה מאוד, מזל טוב על זה, והכתרה נעימה. עמית בר אילן, מחזור מ"ב. זה אולי השם הכי לא קליט שעשיתי לו ברכה אי פעם, אבל אני באמת לא יודע מה אומרים בברכות, במיוחד לא להכתרה, כי אין לי שום מושג מה זה הכתרה. אבל תהנו, תחגגו את השמיניזם, או שכאילו אתם מסיימים את השמיניזם, אז תחגגו את אחרי השמיניזם, עד הצבא או עד אחרי מה שלא תעשו, בחירתכם, ושיהיה לכם, לא יודע מה זה הכתרה, אין לי שום מושג מה אני עושה פה. קייס המותג עכשיו חזר בגולדסטה ממרוקו, רוצה להקדיש למחזור מ"ב עמית בר אילן. תקשיבו, אתם כבר בגיל 18, כיתה י"ב, המצב שלכם קטסטרופה. לכן אתם צריכים את המכונה של קייס. למה? כי יש לכם טלטלים שורו ונטר בביצה. עכשיו קייס הביא את המכונה החדשה וישוויש. זה המתנה הכי טובה שאתם יכולים לקבל. אתם לוקחים את המכונה, אתה עושה וישוויש, הופ, נהיים את צטים, ועוד אותו עולה גולדסטאר, אוהב אתכם, הרבה אושר, ושיהיה לכם הכתרה ותהנו, ויש לכם חג שמח, חג פורים שמח, מהמותג כוכב הרשת מספר 1 בהיסטוריה. ביי. למבחן שלנו שבוע הבא על הבן 3. אז עכשיו... אני אומרת את זה פעם אחת. אוקיי, עכשיו אני מקריאה לכם מילים, אולי יהיה במבחן, אולי לא, ואולי כן, אני לא מספרת כלום, ידיי חם לי, אני לא יכול ככה, די. 43% סליחה. דרור, חוזרה פאק.
זה לא משנה. אנשים תציין את זה. יואו, מה זה? כאילו... פאץ', שמעתי בטקסט. בטקסט.